טוב חבר'ה, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל הסיפור הזה מתחיל כמו ביציאת מצרים, ובאמת רואים התחלה שהם חייבים לעבוד בשביל לבנות את הפירמידות. עוד מעט נסביר למה. אבל בעצם המלך מגיע ואומר שעוד מעט ימי החושך יגיעו, והוא רואה שגם הסיאני הזה גדל, והוא רוצה שהוא יעזור להם להשיג את המים. המים האלה זה בעצם אלה שעזור להם לעבור את שבעת ימי החושך. שבעת ימי החושך, הסברתי בסרטון שעבר מה זה אומר, למה הכוכב שלהם מסתובב כמו כוכב מטומטם, אבל זה לא משנה. עכשיו טיימה נבחר עם קבוצה של אנשים, יותר נכון קבוצה של וירוסים, ללכת לחפש את המים האלה שיוכלו להביא אותם, כי אתם יודעים, הם חתולים, הם מים, לא מסתדר. הוא אמר ביי לאמא שלו והלך אחד עם הקבוצה. אבל כמובן לא היה להם מספיק מים ואוכל, אז הקבוצה שלהם כצפוי נפלה ממש מהר. אפילו לא עבר יום אחד וכל ההספקה של המים והאוכל נגמרה. ולכן טיימה התעלף תוך יום, יומיים גג. וזהו, ואז הוא פתאום מתעורר בגלל שכל מוזר דיבר אליו ואמר לו מה אתה רוצה להתאבד? מה אתה עושה? למה אתה מגיע למדבר בלי מים ואוכל? ואז זהו, פשוט מציע לו חתיכת דג. אגב, אני רק רוצה לציין שהמישהו הזה נראה ממש דומה לשמפה. טוב, קיצר, טיימה לא מתעכב, אוכל את הדג והולך איתו למקום מסתור הזה שלו. הוא אומר לו שאבא שלו הוא בין האנשים האמיצים היחידים שיכולים ללכת למים ולא מפחדים מהמים. ואז טיימה שואל אותו, מה הבעיה עם מים? למה אתם כל כך לא אוהבים מים? ואז הוא אומר לו את התשובה הכי הזויה בעולם. הוא אומר לו שמים זה כל כך מסוכן, כי אתה יכול ליפול למים ולא לצאת מהם. הוא אומר לו שמים זה כל כך חזק, שאפילו המלך לא רוצה להתקרב למים. ואז הוא אומר, מה? זה משוגע, וואו, עד כמה מסוכן זה המים. ואז הוא אומר, טוב, בהצלחה לך להשיג את המים, והולך. אז טיימה הולך ורואה קבוצה של וירוסים מתווכחים, ואז הוא אומר, טוב, ניקח את הסירה שלהם ונברח, אשכרה, סיפור של יציאת מצרים. טוב, הוא מגיע למערה הזאת, הולך לעיר, ואז פתאום דג קופץ עליו, כמו הסטייל של סון גוקו, ובמקרה הוא קפץ ישר ליבשה, הוא פספס אותו, וככה היה לסיינים מה לאכול. טוב, הוא הגיע למערה, המקום שבו נמצא עם המים, ואז, משום מקום, מישהו מאחוריו אומר לו, אני חיכיתי אליך, קוראים לי מיראי, ואני יודע מי אתה, אז אתה לא צריך להסביר. אני, והמלך שאתה מכיר בתור נוב, אנחנו בעצם סוג של אחים, באנו מאותה ישות, מקוקונומאקי. הוא ישות ממש חזקה, ובגלל שהוא היה חם בצורה מטורפת, הוא הצליח להשתמש באנרגיה של האדמה על מנת לצבור כוח. ולא רק זה, הוא כמעט היה אל, אך הבעיה שהוא היה בן תמותה בדיוק כמו כולם. ולכן הוא ניצל את החוכמה שלו ולקח אנרגיה מהאדמה. ככה הוא נהיה חכם יותר וחזק יותר מיום ליום, עד שהוא הגיע לרמה שבו הוא יכול לחזות אפילו את העתיד. בעזרת החוכמה שלו, הוא גילה שהוא יכול אפילו להפיק הרבה יותר אנרגיה מהאדמה. אז יוצר מכונה שיושבת במרכז הכוכב ושואבת את האנרגיה שלו, והוא חיבר את המכונה שלו למקור האנרגיה שלו. בגלל שבאותו זמן הכוכב היה שממה, אז לא אף אחד שיעצור אותו, ויגרום לכוכב לראות ממש הזוי. ככה. ולכן הוא הצליח לייצר גדקי על ידי ריכוז האנרגיה שהוא הוציא מהכוכב. ואז טיימה לא מבין כלום. הוא שואל אותו, גדקי? אז הוא עונה לו, כן. לפני הרבה זמן וגם עכשיו יש אלים שממש חזקים בצורה שאתה אפילו לא יכול לדמיין, והכל זה הודות לגדקי. עכשיו בבקשה, אל תפריע לי יותר, אני צריך להסביר. סליחה. אבל אז, יצור ממש חזק מכוכב אחר הגיע למקום הזה אחרי שקקן נקמי לקח את המים בפעם הראשונה. המים היו די מרוכזים באותו זמן, אז הדבר הזה הפך אותו לבעצם אל. אבל המחשף הזה, מהכוכב האחר, הוא פחד מקוקה נקמי, ולכן הוא הפריד אותנו לשתי ישויות נפרדות. הוא, נוב, לקח את הכוח והעוצמה שלו, ועוד אני לקחתי את היכולת שלו לחזות את העתיד. ולכן עכשיו שנינו צריכים את המים בשביל להמשיך להיות אלים. אז טיימה שואל, רגע, זאת אומרת שנוב צריך מים בשביל להמשיך לחיות? אז אומרים לו לא, הוא לא צעיר אותם בשביל להמשיך לחיות, אבל הוא כן עשה שטיפת מוח לכל האזרחים, שיתנו לו את המים שיוכל להמשיך להיות אל כמעט לנצח. אבל יש בעיה. מה הבעיה? הבעיה שהאנרגיה של הכוכב לאט לאט הולכת ונגמרת, ולכן הגודווצר נוצרים פחות ופחות חזקים. ונוב יודע את זה, הוא לחוץ שיגמרו לו הגודווטר, ולכן הוא רוצה להשיג את כל הגודווטר שאפשר עכשיו. אז אני ונוב עשינו הסכם שאנחנו נחיה בשלום ונוביל את העמים שלנו להרמוניה, אבל אני יודע שזה לא ישרוד לנצח, בטח ובטח כשיגמרו המים. בינתיים יש לנו עוד קצת גוד ווטר, ולכן אנחנו יכולים קצת להמשיך לחיות בשלום. אז קח את המים האלה ותחזיר אותם לנוב, בגלל שזה הדרך היחידה שבה נוכל להמשיך לחיות בהרמוניה. אז טיימה רץ, הוא חושב שהוא יהיה גיבור כשהוא יביא את המים האלה,
וזהו חבר'ה לבינתיים, זה הסרטון ליום. אל תדאגו, אל תדאגו, יש חלק שני כבר מוכן, אני אעלה את החלק שני של חלק 0, ממש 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 בקרוב, ויש אפילו את חלק 4, כאילו זה בעצם חלק 3, אל תדאגו, זה לא כל כך מסובך, אבל תקשיבו, יש חלק מוכן, אני אפילו לא אעשה לייק גול לסרטון הזה, אני פשוט ישר אשחרר אותו ברגע שאני אסיים להכין אותו, רק עוד כמה שפצורים ואני אמלא את הסרטון הבא, אז אל תדאגו, אני יודע שהבטחתי, אני אסיים לעלות לגמרי לגמרי את כל החלק עד החלק שהגענו לפעם שעברה, נסיים לעלות לגמרי הכל היום, וזהו חבר'ה, חלק הבא, כאילו שטיימה וברוד נלחמים, יהיה ביום ראשון, אל תדאגו, תנסו להגיע לכמה שיותר לייקים, כי זה ממש ידעתי אותי לעלות, בואו ננסה להגיע לפחות ל-250, זה לפי ידעתי לייגול מספיק טוב, וזהו חבר'ה, זה הסרטון, לא מקווה שנהנתם, מי שרושם טים לו בתגובות, אני מבטיח שאני אגיב לו ויעשה לו לב לתגובה, כי עדיין לא החלפתי טים, ותכנסו לי בבקשה לדיסקורד של הערוץ, הציורים שאתם רואים כאן זה של אנשים בדיסקורד שציירו את הציור הזה ואמרתי שאני אעלה את זה לסרטונים שלי, אז הנה העליתי כמו שהבטחתי לכם, אז טים לו בתגובות חבר'ה, אני אענה לכם, וזהו חבר'ה, יאללה ביי.